אני רוצה לשתף אתכם באיזשהו רעיון שקשור כמובן לחנוכה. בעצם זה רעיון שיכול במרכאות להרוס כמה וכמה דברי תורה שנוגעים לחנוכה, משום שאני רוצה לתת את התירוץ האמיתי לקושיית הבית יוסף. ידועה קושיית הבית יוסף. קושיית הבית יוסף היא שהנס של חנוכה בעצם היה שבעה ימים, כי פח השמן היה מיועד לדלוק יום אחד, נעשה בו נס ודלק שמונה ימים. כלומר שבעצם בפועל הנס היה שבעה ימים, ואנחנו חוגגים את חנוכה שמונה ימים. והשאלה כמובן היא איך, איך בכל זאת חוגגים שמונה ימים כשהנס היה רק שבעה ימים. אז כל מיני תירוצים נאמרו על ה... עניין הזה, חילקו את הפח לשמונה חלקים, וכל יום הדליגו שמינית מהפח, אז כל יום היה נס, כל מיני דרכים שמנסים לענות על הקושייה הזו. ואני רוצה לתת את התירוץ האמיתי, או את ההסבר האמיתי, שהוא בכלל לא תירוץ, אלא בעצם, במובן מסוים, קושיית הבית יוסף מחדדת נקודה שחייבת להתברר. לשם כך אני רוצה קודם כל לחזור חזרה לנקודה, או להתחיל מנקודה שקשורה לתפיסת המהר"ל את עניינו של הנס. באמת המהר"ל אומר שמונה ימי חנוכה, כי באמת המספר שמונה אצל המהר"ל הוא כמובן המספר שמעל הטבע. הטבע מאופיין במספר שבע, כן? כמו שבעת ימי השבוע, ושמונה זה מה שמעל הטבע. ברית המילה היא ביום השמיני, שמונת ימי החנוכה, ש... כולם עסוקים בפרסומי ניסה, אז מה שמעל הטבע זה מסומל במספר 8. אבל כדי להבין את זה קצת יותר, וגם לענות בסוף על קושיית הבית יוסף, אני רוצה קצת להיכנס יותר לעומק. מה הפירוש שהמספר 7 מסמל את, את הטבע? המספר 7 בעצם, לפי המהר"ל, או לפי איך שאפשר להסביר את המהר"ל, הוא בעצם שילוב של המספר 6. ששת ימי המעשה, ועוד שבע, היום השביעי שהוא היום השבת שהוא היום של האחד. הוא כנגד האחד, כנגד ריבונו של עולם. אבל בעצם, אם חושבים לעומק, אז בעצם הטבע הוא אחד ועוד שש. זאת אומרת, השורש האלוקי של הבריאה, שמופיע בעולם שלנו בהתפשטות לששת כיווני אה, העולם, כן? מעלה, מטה, וארבע רוחות השמיים, זה מת... פרס על פני כל העולם כולו, אבל בעצם המציאות כפי שאנחנו מכירים אותה היא בעצם שבע, כי זה אחד מהמקור האלוקי, מהשורש האלוקי, מהראשית האלוקית, ומופיע בתוך כל העולם שלנו אה, לששת הכיוונים. ובעצם אולי זו הייתה המחלוקת בין יוון לבין ישראל. יוון ראו את העולם כפי איך שהוא נראה, את העולם הטבעי כפי איך שהוא נראה, ולא אמרו שיש לו שורש אלוקי, שהוא נברא, יש מאין, מאין סוף שלו. אז הם תפסו את העולם כשש, ואנחנו אמרנו שהעולם הוא לא שש, אלא בעצם שבע. איך נדע אם זה שש או שבע, שש או שבע? בסוגריים, שיוון זה גמרסטרייה שישים ושש. איך נדע שזה שש או שבע? אין זה, אלא אם האחד האלוקי ייתן הופעה נוספת. אם יהיה פה איזה אינפוט נוסף של השורש האלוקי שהוא מעבר למציאות הטבעית. כלומר, אם יופיע גילוי נוסף של האלוקי, ואז יהיה לנו אחד, ועוד שש, ועוד אחד, סך הכל שמונה, הופעה נוספת של האלוקי תברר אם זה שש או שבע. ממילא, הנס בעצם מלמד אותנו שהעולם הוא באמת בסימן שבע, אחד שורשם של השישה כיוונים שיש פה. ועכשיו לכן, את טובת העניין, אנחנו מבינים שזה בדיוק הוויכוח בין ישראל ליוון. האם שש או שבע, בשביל זה צריך שיבוא השמונה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם. נניח שאנחנו נחגוג בחנוכה רק את הימים שהיה נס על-טבעי. נחגוג את כל הימים ונגיד, זה מהקדוש ברוך הוא, הנס על-טבעי זה מהקדוש ברוך הוא. אבל היום, שהיה צריך לדלוק באופן טבעי, את זה לא נחגוג. מה בעצם נגיד שלא לחגוג? כי זה טבעי. אבל אם לא נחגוג, אז בעצם אנחנו ניכנע לתפיסה היוונית. ניכנע לתפיסה שהמציאות הטבעית היא לא ראויה לחגיגה, היא לא ראויה לייחוס. לקדוש ברוך הוא, בעצם יצא שאם אנחנו נחרוג רק שבעת ימי הנס האל-טבעי ונתעלם מהיום השמיני שהוא היום הטבעי בעצם אנחנו ניתן את הניצחון ליוונים כי כל הוויכוח עם היו היוונים היה לא אם יש אפשרות של נס כל זה שבא הנס, הנס בא כדי שאנחנו נתפוס את המציאות הטבעית כמציאות ששורשה באלוקי ולכן ברור שצודק הש... הבית יוסף בשאלה שלו, אבל ברור שהשאלה שלו היא מעיקר ה... לא קיימת, משום שבעצם כל המטרה של שבעת הימים הנסיים זה כדי שנחגוג את זאת חנוכה, כדי שנחגוג את היום השמיני, כדי שנבין שהיום השמיני, שהוא היום שהיה צריך לדלוק באופן טבעי, הוא עצמו עיקר הנס, כי כל מה שבא וקיבלנו מחנוכה זה שהמציאות של הנס תאיר לנו את חיי הטבע שלנו, שתאיר לנו את המציאות הטבעית באור האלוקי. ולכן, אדרבה, עיקר חנוכה, עיקר חגיגת נס חנוכה, היא באותו יום שהיה צריך לדאוג באופן טבעי, ואם זה יוצא או ביום ראשון או ביום שמיני, זה תלוי כבר איך שנתפוס את המחלוקת. בכל אופן, איך שלא יהיה אה, אה, מטרת, כל הניסים היא לחגוג את הדברים הטבעיים. חנוכה שמח.